נכנסו לבית, התחילו לירות, ירו בדלת, פגעו לאבא שלי ברגל, ואז הם הוציאו אותנו מתחת למיטה, צילמו לייב. בדוכן העבוד. שאבא שלי יגיד כאילו מי נמצא בבית ומה קרה. אחד מקטעי הוידאו הזכורים ביותר מהשבעה באוקטובר הוא אותו לייב פייסבוק נוראי שהמחבלים מצלמים מהבית של דפנה ואלה. בסרטון נראה נועם האבא פצוע ברגלו, לידו דפנה המומה ומפוחדת. אלה יושבת על ברכיה של דקלה בת הזוג של נועם, ותומר הבן שלה נלקח על ידי המחבלים החוצה. המחבלים אחרים ירו על האוטו שלנו, כי הם חשבו שזה אוטו של אזרחים שבורחים, כי הם מנסים לברוח. הם פגעו בדקלה, ושם היא כאילו נרצחה במקום. רק כשדפנה ואלה חזרו, התברר מה קרה באותה השבת. כיצד נחטפו תחילה יחד עם נועם ודקלה. איך ראו אותה נרצחת מולן, ונאלצו להשאיר את אבא גוסס מאחור, בלי להיפרד. כאילו הוציאו אותי ואת אלה, לאותו אחר, ולקחו אותנו לעזה. מלא עזתים רצו אחרינו, כאילו רצו לבוא להרביץ אותנו, אז מעלו אותנו מהר לבית שם, ושנעלו את הדלת. וטיפלו בנו עד שהגיעה אמבולנס. הביאו לי איזה מישהו לטלפון, והוא אמר לי להסכים לעשות הכל, כאילו לעשות כל מה שאומרים, שאם הם יהרגו אותנו. זה מפחיד, אני יודעת שכל מה שאנחנו נעשה, הם יכולים להרוג אותנו. אמרו לנו שאסור לנו לדבר 5 ימים, לא בעברית, לא בערבית ולא באנגלית, כאילו בכלל, כאילו לסתום. ושאם נדבר, אז יהרגו אותנו. שבועיים לפני ששוחררו, מעבירים אותן למנהרות. שם פגשו 5 צעירות שנחטפו ועדיין לא חזרו. זה של לירי. של נעמה. זה של רומי. זה של אגם. ועם 4 היית ביחד? כן, ויש גם את אמילי דמרי. יוצא לך לחשוב על הבנות שפגשת שהן עדיין שם? כל הזמן, אני חושבת רק עליהם. ואם אתה רואה 60, כאילו לא יכולנו כזה לעמוד. לא היה כל כך אוכל, לא היה מים. מה את חושבת? לא יודעת, זה עכשיו כאילו המחשבה שאנחנו יצאנו ושרתי אותנו כאילו שם. אם יש להם אוכל, יש להם מים, הם ישנות, הם הולכות לשירותים. מה עושים להם? שהם מרביצים להם, הם הרגו אותם.